שלום. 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 היי. שלום. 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 היום אנחנו בפרק ספיישל הזה, המיוחד מאוד, כפי שאתם יש. רואים. אני כאן יחזקאל האמיתי בפייסקאפ, כפי שאתם רואים. ויוגב, הנה חשיפה של יוגב. שלום. איזה יופי ובירה. כמו שרובכם ציפיתם. היום אנחנו נעשה ספיישל Q&A. יש. עכשיו יוגב, בוא תקריא לנו שאלה. אין בעיה. ניר קרלינסקי שואל, האם זה נכון שיחזקאל גיימינג מוכר נפצים על הגג של אדריאל? שלום! שלום. יחזקאל, מה אתה עושה פה? ילד רוצה נפצים? לא! רוצה נפצים? לא! תעזוב אותי! רוצה נפצים? לא! שאלה מספר 2, האם יחזקאל נרצח לכלבי ים? קובת בו לא. הייתה את הפעם ההיא זאת אהבה. שאלה הבאה. אוקיי. למה בחרת בתמונה הזו? שואל ההפי אבוקדו. שאלה יפה, הפי אבוקדו. התשובה לשאלה הזאת היא פשוטה. בוא ניעזר בה על ידי הפלשבק הזה. שאלה הבאה. קרוקודיל PvP שואל, מה המשמעות של לול בעברית? תשובה, שאלה מצוינת, ולשאלה מצוינת מגיעה תשובה מצוינת. הלא כן יוגב? נכון! אז התשובה שלך היא כמובן לול. לול בתרגום חופשי זה אומר לצחוק ולשתות, או לצחוק ולאכול. שאלה הבאה, ניר קרלינסקי שואל, עוד פעם. יש תיאוריות שאומרות שיחזקאל הוא רוח רפאים. האם אתה מכחיש לו? כן. שאלה הבאה. תראו לנו איך יוגב נראה. שלום! שלום. קרוקודיל PvP שואל שוב, אתה אוהב קרוקודילים? אני אוהב קרוקודילים אני מאוד. שונא קרוקודילים מאוד. והפי אבוקדו שואל, שוב פעם. מה השעה? 4:25. בכיף. שאלה הבאה, בן כמה יוגב? אני בן 2. והשאלה האחרונה. תעשו הורדת ידיים. 1. תודה רבה שצפיתם. נתראה בספיישל הבא, או בפרק הבא. ביי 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 ביי. להתראות חברים, אם אתם רק חברים שלי ולא אנסתם אותי בגן. זהו דייב. דייב הוא בן אדם. דייב הוא לא כבשה. דייב הוא גם לא תינוק. דייב פשוט. הכל התחיל ביום בהיר אחד.